תודה לך, אמנון. ואנחנו ממשיכים במסע שלנו אל מאחורי הקלעים של הסרט בערבית. והערב אנחנו צריכים לדבר על מי שכונתה הליידי של המסך המצרי, פאטן חמאמה. اعتبرني بنتك. اكتب توفي يتيمة مقطوعة ملهاش حد تلجأ إليه. خلصني من العرض، نجيني منه. يخلصك. أبيع شرفي. أبدا يا بنتي، ربنا يصونك ويحميك. اسمعي، أحسن طريقة تتخلصي بيها من الوحش ده هو اشتكيه. أشتكيه إزاي؟ القانون يحميكي، ده اسمه تحريض على الفسق. أجا أجا. כן, שלום ליוסי סקיף ולחזי סימנטוב. יוסי, שלום, מי שלא יודע מי זאת פאטן חמאמה, שאני לא מאמין שיש אחד כזה, אבל בוא תסביר. פאטן חמאמה, מלכת השאשה, מלכת הקולנוע המצרי שעלי האדמות, התחילה לשחק בגיל 6 עד גיל 85 עד שהיא נפטרה. באופן קיצוני אני אומר לך, כאשר היא נפטרה, הכריזו יום שני ימי אבל, באמת? לאומיים, במשרד החינוך, לכבוד האירוע הזה שנפטרה. עכשיו, מה היא בעצם? מה היא בעצם? היא מניפה את שני הדגלים הכי דומיננטי בעניין הזה של אנשים. אחד, א', צריך ללמוד, האישה לא צריכה להיות תקועה בבית, היא לא צריכה להיות רק עקרת בית ולגדל ילדים, אלא השקפה, הלימודים. שניים, משחק, זהו דבר שהוא מכובד. זה אומנות. לא... בוודאי. זהו, כי העניין הוא, ואני יודע את זה עוד מהבית שלי, לשחקניות התייחסו כאל נשים מפוקפקות. נכון. כי הם כמו הזמרות וכמו הרקדניות, נגיד רעסה, שזה בערבית. נכון, רקדנית. זה כמעט להגיד מומצא. בזמנו להגיד רעסה זה משהו חבל. זה נורא בעיה. היא שינתה את זה? היא שינתה את זה. היא הייתה פמיניסטית? היא הייתה פמיניסטית, יתרה מזו, כן. בזכותה או בגללה, כמעט ושונה החוק בדין הגירושים במצרים. מה זאת אומרת? הרי כאשר מוסלמי רוצה להתגרש מאשתו, אומר לה, אין תתהלך 3 פעמים. על יד שני עדים. מטלה, לא? על יד שני עדים? בדיוק. אינתי מטלה? איך אומרים? תהלך. אוקיי. 3 פעמים את מגורשת. אם יש שני עדים, זה נגמר הסיפור. עכשיו, דרך אגב, משמעות שמה, פאטן זה בחורה מקסימה וחיננית. רגע, אבל מה היא שינתה? את התפיסה שאישה לא צריכה רק להישאר בבית, היא יכולה להיות זמרת, היא יכולה לעבוד. זה בתקופה ההיא. היא יכולה גם להתגרש. האישה נכון, היא יכולה להתגרש. אוקיי, בוא נראה עוד קטע. שאבנון לפני הקטע, לא רק העובדה הזאת שיכולה להתגרש, מה שלא קורה אצלנו היום, יש לה זכות להתגרש. בוא נראה את הקטע. בוא נראה. أنا خلاص ما بقتش استحمل الحالة دي وما اقدرش اعيش في الجو ده ابدا. بسمع عم اقول لك، انا علمتك ودخلتك الجامعه عشان اكيد العوازل، عشان ارفع راسي واطور رقبتي. يا ناري لو كان ليا ولد كان طلع لابوه، كان عارف ياخد بطاري، مش يدندن له بالجرد ويكلمهم من الشباك. لكن معلش، كلها اسبوع واكسب القضيه وابني الحيطه. هتبني الحيطة لكن هتهد صداقة جارك، هتخسر عشرة 12 سنة. بلاش القضية دي يا بابا. مفيش فايده، انا صممت. سبق السيف العسل. מילה של אבא אז, זו מילה של אבא, ואין עוררין עליה בכלל. אין עוררין. עכשיו, אתה, חזי, במשרד אמרת כן, אבל יש לה היום יורשת בת זמננו. נכון, יש לה את הפאטן חמאמה המודרנית, הנוכחית, יוסרה. הזמרת, השחקנית והיוצרת יוסרה, שהיא בכלל משחקת בכמה סרטים לאחרונה, וגם היא לוקחת את הפמיניזם קדימה. היא שיחקה בסרט שנקרא בובוס. בובוס בערבית מצרית זה רגול מוסייטר, אדם שתלטן, גבר שתלטן. זה שם העניין, והיא משחקת עם עדל אימאם, גדול הקומיקאים המצרים. גדול הקומיקאים. בוא נראה קטע. נדבר עליו. בוא נראה קטע. زي ما قلت لحضرتك كده ده مش مجرد تصالح، ده عبور اقتصادي، لان الاقتصاديات بتأثر على الصلاحيات في السكاس مستكيتس. لا احترم نفسك واعرف انت بتكلم مين. انا اللي غلطانه ان انا اتنزلت وقعدت مع واحد زيك. ورجليك طالعه زي البنور، تحلو وترمرم بعد كده. ها انت بني ادم قليل الادب. انا برضو بني ادم. انا بني ادم برضو. هي بني ادم دي اللي ضايقتك؟ فاكر انك انت استفرغت بيا؟ لا، هوريك الوش التاني. טוב, אני בהלם. כל המגע הגופני זה לא היה עולה על הדעת. בעיטה כל מה שסיפרתי לך,
חזי שבר אותי. לא, כי זה היום. בקולנוע המצרי העכשווי, הפמיניזם וכל העניין הזה, באמת לקחת את זה סתם אחת קדימה, זה בהחלט. אישו בקולנוע העכשווי? זה אישו בקולנוע המצרי כרגע. כמובן שסוגיית הנשים במצרים עכשיו צריכה להתקדם שנות אור לעומת המערב, אבל עדיין, לעומת מה שהיה אז, בהחלט אתה רואה גם את יוסרה ואחרות בקולנוע המצרי, לוקחת קדימה. האמת שזה נורא מעניין שהם מובילים את השינוי הזה דרך הקולנוע. יש עוד הרבה ללכת, יש עוד הרבה להתקדם. פעם הבאה נדבר על הקומיקאים. בוודאי. תודה רבה. מיד אחרינו לפני החדשות.